שלום כולם, כן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-28 באפריל 2016. ירח בגדי היום צמוד לפלוטו, מגיע לשיא בערך ב-12 בצהריים, זמן שבו באמת זה אחד מהימים האלה של החודש שצריך לשים לב אליהם, לא להיכנס לחיכוכים, לא להיכנס לדרמה. אנחנו מאוד מאוד רגשיים היום, אנחנו יכולים להוציא דברים מפרופורציות, צריך מאוד מאוד לשים לב לזה. ובאמת לשמור על איזשהו היגיון היום. לא לתת לרגש להתפרץ ולא לתת לרגש לנהל אותי. להוציא את הדרמה החוצה מהחיים. כל פעם שככה מתחיל איזשהו משהו, תזכרו, בועז אמר, לא היום. סליחה. יש משולש להיג'יה בשעה 3 אחרי הצהריים, זמן שהוא בריאותית יכול להיות לנו טוב. יש מרובה לאורנוס בשעה 6 בערב, זמן שבו אנחנו מרדניים מהרגיל, זמן שבו אנחנו רוצים חידוש, אבל אנחנו לאו דווקא עושים את זה בצורות הנכונות. יש לנו מעט מאוד סבלנות, אנחנו צריכים להיזהר עם התגובות שלנו. במיוחד עם הצמידות הזאת לפלוטו, אנחנו יכולים להיות די מגעילים היום, יכולים להיות די מגעילים אלינו, והתגובה שלנו יכולה להיות בום! אז לשים לזה לב. אבל יש גם משולש לווסטה וזוויות יפות לדרקונים. אם אנחנו נתעסק בדברים שחשובים לנו, בכל מיני פרויקטים שאנחנו רוצים לקדם, רוב הסיכויים שהיום הזה יעבור לנו חלק ויפה, ואפילו ייתן לנו תחושה של עוצמה פנימית. יש משולש למרקורי, אנחנו יודעים לבטא את עצמנו כמו שצריך היום, זה מצוין, זה בלילה, ומשושל לחירון, בסך הכל נראה שהיום הזה נגמר חיובי, זה יופי. תזכרו, השמש עדיין 150 מעלות למרס, זמן שאין לנו הרבה יוזמה או כוח להתמיד, ואנחנו צריכים לפקס את האנרגיה שלנו, להותיר את מה שלא חשוב מאחור, ולהמשיך עם פחות, אבל פחות ששווה יותר עבור העתיד שלנו. אנחנו נקראים להיות יעילים ולשמור על שליטה במשמעת עצמית. מלבד זאת, כוכב המילים והרעיונות שלנו, מרקורי, נכנס היום לרטרו לשלושה שבועות, זמן שבו אנחנו חושבים על הצד השני של המטבע, אנחנו מסתכלים על המידע שאספנו בזמן האחרון ובעצם הופכים אותו ורואים אותו מהצד השני שלו, זמן שכמובן, כפי שאתם יודעים על נסיגת מרקורי, הקומוניקציה שלנו לא בשיאה, תהיה בשלושה שבועות הקרובים. אנחנו צריכים לשים לב איך אנחנו מתקשרים דברים. המורה שלי לתקשורת אמר לי פעם משהו מאוד חשוב, אמר לי, זה לא משנה מה אתה התכוונת, זה משנה מה הבין הצד השני. והצד השני מבין את הדברים לא בהתאם למה שאני רציתי שהוא יבין, אלא בהתאם לתפיסת עולמו והרחב והטראומות שהוא עבר והסריטות שלו. ואני צריך כאיש תקשורת טוב להעביר את המסר בין כל הזיזים האלה כדי שהוא ייכנס פנימה לאן שאני רוצה שהוא ייכנס. אז שלושה שבועות של צורך לשים לב לפרטים הקטנים במסרים שאנחנו מעבירים, להבין שכל מכשירי התקשורת והאלקטרוניקה יכולים לעבוד פחות טוב, ובכלל בדרכים צריך גם יותר לשים לב כל מה שקשור ללוחות זמנים יכול יותר להשתבש, אבל צריכים לקחת יותר מרווחי ביטחון. אבל היום יש עוד משולש למרקורי שיכול ככה להגיע לנו את הפינה לפחות להיום. אז זהו, תודה רבה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר, כאן בועז פיילר, להתראות.